המערכת הזו עדיין לא כבשה את המדינה וגם לא את העולם, אך יש לה סיכוי לא קטן להציל לכם את החיים. המדובר במערכת המותקנת בטלפון הסלולרי ומונעת מנהגים לקבל הודעות SMS תוך כדי נסיעה. אז האם ישראל תהיה הראשונה לחסל את ה-SMSים בנהיגה? מיד נבדוק בעזרתם של שון עיר, מייסד וסמנכ"ל שיווק של חברת סלפטי, והילה ניסני, מנכ"לית חברת אסטרהזניקה כאן בישראל. שלום לך גברתי. שלום. שון, נתחיל איתך. קודם כל, אתם פיתחתם את המערכת הזאת לפני כמה שנים. מה היא עושה בכמה מילים? במילים פשוטים, הטכנולוגיה יושב על טלפון חכם, משתמש בחיישנים כדי לזהות תחילת נסיעה, וברגע שהוא מזהה שהוא נמצא ברכב שנוסע, הוא משנה את הממשק משתמש ומכניס את הטלפון למצב נהג, מצב בטיחותי לנהיגה. כלומר, אני לא יכול לקבל SMSים? אני לא יכול לקרוא SMSים? זה לא רק SMSים. במצב נהיגה לא תצליח לפתוח את האפליקציה ל-SMSים, לא תצליח לפתוח פייסבוק או אינסטגרם או וואטסאפ או יוטיוב, שזה דברים שאנשים עושים בנהיגה, בלי המערכת כמובן. וגם מישהו ששולח לך SMS כשאתה נמצא במצב נהג, יקבל תגובה אוטומטית מהמערכת שאומר, אני כרגע בנהיגה, אני אראה את ההודעה רק כשאני עוצר. אוקיי. גברתי, החברה שלך החליטה להתקין את המערכת הזו בכל הטלפונים של העובדים שלה. אוקיי, אז קודם כל כחברת תרופות, אסטרהזניקה שמה לה כשליחות לדאוג לבטיחות של העובדים שלה, ובעצם התחלנו את ההתקנה כבר בגרסת הבטא של המערכת, עם שיפורים על ידי העובדים שלנו, ובעצם ברגע שהמערכת הגיעה לשלב בו היא יכולה להיות מותקנת על כל רכבי החברה, התקנו אותה על כל הטלפונים של החברה, על מנת לאפשר לעובדים שלנו נהיגה בטוחה, גם לעצמם וגם... אבל למה? בעצם מי החליט שזה הדבר הנכון לעשות? עוד בגרסת הבטא את אומרת שזה בעבר, אתם יום אחד קמתם ואמרתם, זהו נציל להם את החיים, או איך זה עבד? אוקיי, אז הייתה פנייה של שון אלינו, עם רעיון של פיתוח של סטארט-אפ ישראלי, עם השילוב של בטיחות העובדים שלנו. העובדים קיבלו את זה טוב? לא כולם, בהחלט היו מעט התנגדויות, זה חלק מזמן העבודה שלנו, אנחנו עובדים ברכב, אבל אני חושבת שהיום, בהסתכלות של כמה חודשים אחורה, כולם מבינים שזה עוזר להם, נותן המון שקט, בטיחות להם ולמשפחות. אז באמת יותר חשוב לך שהעובדים שיגיעו לעניין שהוא בביטחה מאשר שיעבדו, את אומרת. אני חושבת שזמן הנהיגה הוא לא זמן העבודה, ובהחלט אני מעדיפה שהם יגיעו בביטחון. שון, על פניו מדובר במשהו שכולם אמורים לחבק. כולנו רוצים להגיע בשלום הביתה. למה זה לא נמצא בכל מקום? למה זה כל כך קשה להחדיר את זה לתוך הסיסטם? קודם כל, אנחנו חברה צעירה. התחלנו את הדרך עם אסטרהזניקה, ואנחנו מדברים גם בארץ וגם בחו"ל עם חברות אחרות, חברות גדולות, חברות קטנות, גם באסטרהזניקה, אחרי שסיימנו את הבטא ואתם אימצתם את האפליקציה, קיבלנו המלצה מאסטרהזניקה בארץ לאסטרהזניקה עולמי, ואנחנו מדברים עם מדינות אחרות בתוך אותו ארגון. הרי אדם פרטי לא יבוא להתקין את זה לעצמו, נכון? אני לא אעשה את זה, רוב הסיכויים. נכון. אבל חברה גדולה שמחלקת מכוניות בליסינג, זה הכתובת. כמה דברים. זה לא קשור למכוניות בליסינג. בארצות הברית ובאירופה חברות לא כל כך נותנים רכבים פרטיים לעובדים שלהם. אבל מה שכן קורה בארצות הברית למשל, אם נהג נוסע או ברכב של החברה, או עם הטלפון של החברה, או עם טלפון פרטי, אבל עושה משהו שקשור לעבודה, בודק מיילים, מתקשר ללקוח ומתרסק בגלל השימוש בטלפון, אז טובים לא רק את הנהג, אבל טובים גם את החברה. וה-judgments, ההחלטות האלו, הקנסות, הם מגיעים לעשרות מיליוני דולרים. לא עשרות מיליוני שקלים. אז יש להם אינטרס כלכלי. אז יש אינטרס גם כלכלי. עוד מעט אני אשאל אותך איך אתם פתרתם את הדבר המעצבן הזה ששמו, מה קורה עם הראש של יד הנהג? כי גם זה מן הסתם בעיה. אבל הילה, סיפרת, לפני שהתחלנו לדבר, שהסירו לך את התוכנה לכמה ימים, ואז התחננת שיחזירו לך את זה באיזשהו שלב.
נכון, כי הסקרנות הזאת היא לראות מי שלח לך אס.אם.אס, לקרוא את המייל, קיימת גם בי, ובעצם התוכנה מאפשרת לי לנהוג באמת בשקט, בלי לדעת שמגיעים אליי מיילים, בלי אפשרות לקרוא את האס.אם.אסים. והאם את לא מבינה איך נהגת פעם ובדקת מיילים ושלחת אס.אם.אסים? לא מבינה את זה. שון, אז בוא תענה לי בבקשה על השאלה. מה קורה אם אני נכנס לאוטו, אני לא נוהג, והמערכת כמובן מזהה שאני בתנועה, וחוסמת את האס.אם.אסים? מה אתם עושים? יופי, אז אם אתה לא הנהג, אנחנו פיתחנו דרך ממשק מטלה כזה, שכל נוסע יכול לבצע בכמה שניות בודדות, אבל שנהגים לא יכולים לבצע אותו. זה כמו, אתה מכיר את השיטה של ווייז, אני הנוסע, וכולם לוחצים שהם... אני לא נהג. אף נהג לא משתמש בווייז, זה רק נוסעים שמשתמשים בווייז, נכון? אז אנחנו פיתחנו משהו שהוא קצת יותר מסובך מכפתור, ושאי אפשר לעבוד על המערכת, אי אפשר לשקר. כלומר, אני צריך לעשות כמה פעולות כדי להראות שאני לא נהג. כן, קשה להראות בסטודיו. שון עיר והילה ניסני, גברתי ואדוני, תודה רבה לכם. תודה. נסיעה בטוחה.